מעניין, מה זה שם? אופס, נראה לי שטעינו. בואו חמודים, לא טעיתם. הגעתם לנו למקום אחר. בואו אחריי. בואו אליי! תפסיק לקחת לי בפיצמה! מות! וואי, איזה מקום מגניב. יאללה, ניצה! ניצה, תן להם בראש! יאללה! ביי! תתפרח! לא פעם נורא מה שקורה פה. תפסיק לקחת לי בפיצמה! אתם עושים פה מסיבת גייס, חברים שלכם קוראים את התחת בחנוכה דרום. תרשו לכם. הומואים. שרמוטו. אפיק! What is your profession? This is Afiq! למה לא יצאנו לחנוכה דרום? הלכה לשחק עם ילד משבט כרמל